פרק י"ט. אחרי כן שמעתי קול גדול כקול המון רב בשמיים אומר, הללויה, הישועה והכבוד והגבורה לאלוהינו, כי אמת וצדק משפטיו, כי שפט את הזונה הגדולה אשר השחיתה את הארץ בתזנותה, ונקם את דם עבדיו מידה. ושנית אמרו, הללויה, השנה עולה לעולמי עולמים. ו24 זקנים וארבע אחיות נפלו והשתחוו לאלוהים היושב על הכיסא באומרם, אמן, הללויה. יצא קול מן הכיסא אומר, הללו את אלוהינו כל עבדיו היראים אותו, הקטנים והגדולים. ושמעתי קול כקול המון רב וכקול מים רבים וכקול רעמים חזקים אומר, הללויה, כי מלך אדוני אלוהינו, אלוהי צבאות, נגילה ונשמחה וניתן לו כבוד, כי באה חתונת עשה ואשתו הכינה עצמה, וניתן לה ללבוש בוץ טהור וצח, כי הבוץ הוא צדקות הקדושים. אמר אליי, כתוב, אשרי הקרואים אל משתה חתונת עשה. הוסיף ואמר לי, אלה הם דברי אמת של אלוהים. נפלתי לרגליו להשתחוות לו, אך הוא אמר אליי, ראה, אל נא, עבד חבר אני לך ולאחיך אשר יש להם עדות ישוע, לאלוהים תשתחווה, אין עדות ישוע היא רוח הנבואה. ראיתי את השמיים פתוחים, והנה סוס לבן, והיושב עליו נקרא נאמן ואמיתי, בצדק הוא שופט ולוחם. עיניו שלהבת אש, על ראשו עטרות רבות, ויש לו שם כתוב אשר אין איש יודע אותו מלבדו. הוא לבוש בגד טבול בדם, ושמו נקרא דבר האלוהים. צבאות השמיים יוצאים אחריו, רכובים על סוסים לבנים ולבושים בוץ לבן וטהור. מפיו יוצאת חרב חדה להכות בה את הגויים, והוא ירעם בשבט ברזל. הוא דורך את גת היין של חרון אף אלוהי צבאות, ועל בגדו ועל ירחו כתוב שם, מלך המלכים ואדון האדונים. ראיתי מלאך אחד עומד בשמש וקורא בקול גדול, באומרו לכל בעלי כנף המעופפים באמצע השמיים, בואו, האספו אל הסעודה הגדולה אשר לאלוהים, למען תאכלו בשר מלכים ובשר שרי אלפים, בשר גיבורים ובשר סוסים ורוכביהם, ובשר הכל, גם חופשים ועבדים, גם קטנים וגם גדולים. וראיתי את החיה ואת מלכי הארץ וצבאותיהם נאספים לעשות מלחמה ביושב על הסוס ובצבאו. החיה נתפסה, ואיתה נביא השקר שעשה את האותות לפניה, ויתעה באמצעותם את מקבלי תו החיה ואת המשתחווים לצלמה. השניים הושלכו חיים אל אגם האש הבוער בגופרית, והנשארים נהרגו בחרב היוצאת מפי היושב על הסוס, וכל בעלי הכנף סבעו מבשרם.